שלום. עכשיו נקרא את הספר קרמר החתול לומד לשחות. מאת מאיר שלו. קרמר החתול אוהב לאכול. קרמר אוהב לאכול הכל. שניצל ואורז, סלט, נקניקים, אבוקדו, חלב, קבב, צימוקים. אבל הכי הוא אוהב, הכי מכל האחים, הכי הוא אוהב לאכול דגים. או, כמה שקרמר אוהב דגים מכל המינים ומכל הסוגים. הוא חולם על פורל, תנו לי בס מיילל, ואם אין, אסתפק גם בזנב מקרל. לא משנה דג קטן או גדול, ברבוניות או מושטים, אנשובי או סול, בסיר, על האש, בתנור, במחוות, בכל יום בשבוע וגם בשבת. בכל המועד ובערב החג, כי כזה הוא קרמר. יום יום, דג. והנה, קרמר פה. מסתכל על כל הדגים. איפה ימצא לו דג לאוכלו? בכל מקום. אומרים לו לא. התגנב למטבח, קיש את הגנב. נכנס לחנות, החוצה, עכשיו. ניסה מסעדה, אין כניסה לחתולים. הזמין משלוח, מחתול, לא מקבלים. איך אשיג לי דגים? מאיפה? ממי? אלך אל הים ותפוס בעצמי. הנה הוא לומד לשחות. קרמר החתול לבש בגד ים. זקף הזנב, סימר השפם, מסכה על עיניו, סנפירים לרגליו, ניפח את חזהו מלוא ראותיו. הנה אני גבר שבחתולים, מלך המצולות, שליט הנחשולים. והוא חש אל החוף וזינק אל המים, ותכף טבע מזנב עד אוזניים. אין ברירה, הוא אמר, עם כל הכבוד, הרוצה דגים, ילמד לשחות. והלך למורה מעולה ומדופלם, בוזו המציל, צוללן ושחיין. ובשחיית כלב, אלוף עולם. הנה קרמר לומד לשחות. בריכה ושתיים ושלוש ועוד. חותר חתירה ומפרפר פרפר, ובוזו צועק, אתה שוחק כמו עכבר! יותר מהר, יותר חזק, מתח את הידיים! לנשום עם ראש בחוץ, לנשוף עם ראש במים! יותר בכוח, קרמר, גם עם הרגליים! וקרמר למד, וקרמר שחה ואפילו צלל, מים בלה, הוא קצת השתהל, אך בכלל הוא נבהל. קפץ לעמוקים בסלטות כפולות, והשפריץ השפרצות, ובאה בועות, ולקח גם שיעור בשחייה אומנותית. זנבו בשמיים ואפו בקרקעית. ואז, מה קרה? הוא חזר אל הים וזינק אל המים. הפעם, הדוגלים אינה צהריים. מה שיבוא, לוקוס, פרידה, דניס או סלמון, ואם לא יבוא, יתפוס לי דיונון. כל הדגים מאוד מודאגים, מסתכלים מרחוק, סובבים וחגים. מי זה שוחה פה כמו עיר כבזק, שחור מסוכן, זריץ וחזק? אולי ברקודה? לשם הדג חרב? רק שלא יישאר לארוחת ערב. אפילו הקריש הרגיש לא בטוח, כשקרמר בשטח גם הוא קצת מתוח. וקרמר שחה, צלל, התקרב, דגים קורבים, והוא קור אהב. או, כמה דגים, רק לתפוס ולקחת. דג טרי מהים, ישר לצלחת. אבל אז מה קרה? היום ונורא. מעל לראשו הופיעה סירה. וקרמר החתול וכל הדגים נתפסו כולם יחדיו ברשת דייגים. ראו, קראו דאגים זה לזה, ראו מה אלינו, מין דג שכזה. בואו, ראו, איזה מחזה. דג מוזר עם פרווה, דג מאוד לא רזה, דג טעים, עסיסי, דג רח ושמנמן. דג שפשוט חבל על הזמן. הדליקו את האש, עירחו את השולחן. מה יקרה? קרמר נבהל. מה פתאום דג? אני חתול בין החתולים. הדאגים דאגו, אמרו, מה פתאום חתול? חתול בין הגלים? קרמר הלל, דגים מייללים? הדאגים קראו, סכין מזלג, צלחת וספלים. קרמר נחרד, אני חתול, באמת, יש לי שפם. הדאגים צחקו, אז אולי אתה ספמנון ואולי חתול ים. קרמר קרא, אני רזה, אני קשה, אני בכלל לא טעים. הדאגים אמרו, מי טעים ומי לא, רק אנחנו יודעים. בחמה חברים או בשמן עמוק. ואולי מרווה ונקפיץ קצת פווק? קרמר נעם אותי, להקפיץ ממש אני חשק, תכף תראו אם יש לכם עסק. בנף ציפורן קרא את הרשת, זינק אל הים בקפיצה משולשת, ברח כמו אלוף בסגנון חתירה. ובוזו עמד מרחוק וקרא. יותר מהר קרמר בשתי הידיים, להגביר את הקצב, גם ברגליים. מאחור הסירה, מפרס רשתות, דאגים רעבים, סכינים, צלחות. קדימה, קדימה, לנשום, לנשוף, הלאה, רחוק, לחתור, להדוף. וקרמר עייף, כבר הוזלים הכוחות. אחרי זה מזל, לספר יש סוף. דף אחרון והגענו לחוף. דף אחרון, עוד גל קטן, וכבר אין דייגים ורשת בים. חוף אדמה, מה יפה העולם, נגמר הסיפור. תם
ונשלם. וזה סיפור שאני והבן שלי אוריון מאוד מאוד אוהבים. הוא גם מצחיק וגם יש לו סוף טוב. נתראות.